אתם בערוץ שלי והטטיאנה. אבל זה הכי יפה ומעניין. אוקיי, יופי. היום אני רציתי לעשות 24 שעות כחול. כן, כחול כזה. יהיה גם דברים קצת לבנים לא קומיקס. אבל כן. אז אנחנו פה בשביל לקנות חולים. אקח שקית, אני אראה לכם מפה. יש את הדבר הזה. יש פה רוחמניה. אין מספיק דבר. ניקח כאן 2 כאלו. זו כזאת צבעונית, אז זאת היא צבעונית. אפילו יש כאן כחול, אבל די, צבעונית. זה ירוק יותר נכון, אז נמשיך. הנה, מסעתי עוד משהו קטני. וזה לקח גם גומי.